מחבל של דאש רצח שוטר במרכז פריז בלב השעה זה לזה. התוצאות 72 שעות אחר כך, כפי שסברו כולם, לא היו שונות משמעותית מהסקרים שלפני. בסופו של דבר, טרור זה הפחדה. מי שחווה את הטרור מקרוב הוא זה שמשנה בעצם את הדעות שלו, ולכן בקונטקסט הצרפתי זה צריך להיות פיגוע מספיק גדול, מספיק מסיבי, כך שכל אחד ירגיש שזה בעצם נוגע לו. אחרת ההשפעה תהיה נקודתית רק באותם מקומות ורק עבור אותו ציבור. ועדיין, גם אם הוא לא מתבטא בתוצאות, נראה שהשיח שמובילה מעומדת הימין הקיצוני מרין לפן מצליח לחלחל אל הצרפתים. המתקפה האנטי-אסלאמית גרמה לרבים בצרפת לראות היום בקהילה המוסלמית וההגירה הבלתי פוסקת אויבי העם.